זה להעמיק את ההרגשה שאני בטוחה במשהו. זאת אומרת, אם אני מגיעה לאיזושהי הרגשה... את רוצה להשתגע, תגידי לי. מישל, את רוצה להשתגע? כן. מה את שלך מזה אבל? האמת. איזה אמת? מה יש לך מהאמת? להיות כל רגע באמת. טוב, בואי נדבר על נושא משהו אלה, את רוצה? מה עם הנושא שאני העליתי? על העמקת ההרגשה. להעמיק את ההרגשה. בואי נעשה את מה שאת רוצה דרך מה שהוא אמר. אז אתמול? אתמול פרצו לי את הבית. כן. וברגע הראשון חוויתי סערת רגשות. טוב, בואי ננסה להבין איך אפשר להביא אותך למצב שאת שמחה שזה קרה. אוקיי. אם פרצו לה אתמול, עכשיו השאלה זה איך אפשר לגרום לה לשמוח מזה. זה קל. זה קל. נו? יש לך איזה משהו לקלוע שרצית להיפטר ממנו? לא, זה הקטע שלו. לא, זה הקטע שלו. זה הקטע של מה שלקחו לי, זה בעצם... זה בדיוק מה שהיא לא רצתה להיפטר ממנו. דווקא הדבר היחיד שהיה משמעותי, לא יחיד. אחד הדברים ש... אחד הדברים שמשמעותיים לי, לקחו. את המחשב. רק זה, רק את זה. אנחנו דיברנו בדיוק במפגש הקודם. זה גנב מאפן, 1,000 שקל מושב, מה היה? אני אומר 3,500. לא, אני חושב שדיברנו בפעם הקודמת זה שבן אדם כשפורצים על הבית, רוב בני האדם בעולם אין להם בחירה מה להרגיש. כלומר, אם פרצו לך, זה כאילו עכשיו אתה חייב לסבול. כאילו אין לך אופציה להגיד, זה כיף, זה טוב שפרצו, חבל שלא גנבו עוד. גם אם אין ביטוח. אני לא מדבר שיש, אני לא שאין. עכשיו השאלה היא, זה איך אפשר להביא אותך למצב שתוכלי לבחור לשמוח. בדיוק, ברגע הראשון, כאילו נקפה עליי, הרגשתי שנקפה עליי חוויה של אלם כזה ובאסה. כאילו זה נקפה עליי, לא הרגשתי שאני יכולה להתנדנד עם זה ולהבין עוד, זאת אומרת, להיות בעוד אופציות. אוקיי. אחרי שדיברתי איתך, אז... עכשיו בואי נראה, פרצו לך לבית. אוקיי, עכשיו יש 3 אפשרויות. אתה יכול לסגור את הבית. פרצו לך הבית, עכשיו יש 3 אפשרויות. אפשרות אחת שתגידי שזה טוב, מה האפשרויות? איך האפשרות שלך להתייחס לדבר? אוקיי, אפשרות אחת שאני אגיד שזה... טוב שזה קרה. כן. אפשרות אחת להגיד שזה רע שזה קרה. ואפשרות אחת ש... זה לא ישנה לי אם זה רע או טוב. יפה. אבל זה מבינה בסדר. יפה, עכשיו אחר את יודעת איך להרגיש. כן, זה אין בעיה. יפה, זה רע, זה לא צריך להתאמץ כל כך הרבה כדי להרגיש את הרע. נכון. יפה, טוב, עכשיו, לא משנה, זה את יכולה למשוך קצת ללא משנה. עכשיו, איך אני יכולה להרגיש מזה טוב? פה השאלה. אני יכולה להרגיש מזה טוב. ואיך אפשר לעשות שזה גם יהיה בלי להתאמץ? ואיך אפשר לעשות שגם תוכלי לבחור מה את רוצה להרגיש? כאילו, שאיך שאת רואה את הבית מפוזר, כאילו, באינסטינקט יש לך טוב, 3 אפשרות, מה אני בוחרת? הרגשתי את האינסטינקט. אני רוצה להביא אותך למצב שכשאת פותחת את הדלת ואת רואה שלום ואת רואה בית הפוך, יש לך כאילו ממש בוחרת מה אני רוצה להיות בוחרת, מה בא לי היום? כעס, סבל, הנאה, מה בא לי? אוקיי, עכשיו זה לא מסובך כל כך. אני עושה את זה בקלות. כדור על גבא. בלי כדור. לא. עם כדור. אבל זה לא יכול לגרום לו לשמוח. נכון? זה לא טוב, כי אתה מרגיע אותך. אתה עושה מדיטציה, אתה מה שאתה רוצה, אבל אתה לא יכול לשמוח מזה. אתה יכול להעלים את הרגשות, אבל אתה לא יכול לשמוח. יש כדורים שאני יכול לקחת ואני אהיה שמח. לא. אתה תהיה שמח בגלל שגנבו או למרות שגנבו? בגלל הכדור. יפה, אז זה לא בגלל שגנבו, אתה שמח למרות שגנבו. אם פרצו לך הביתה ולקחת כדור, או נגיד עשית משהו, חשיבה חיובית או משהו, אז אתה יכול להיות שמח למרות שגנבו, לא בגלל שגנבו. נכון או לא נכון? כן, אז אני יכול להיות, אתה אומר שאני יכול להיות שמח מזה שפרצו לי הביתה וגנבו לי דבר. מעצם הדבר הרע עצמו, כאילו... מעצם הרע, לשמוח מעצם הרע. ולעשות את זה בלי לשקר את עצמי. אם אתה משקר את עצמך, אז לא עשינו כלום. בוא נגיד, אתה לא תשקר את עצמך יותר מאשר שאתה עצוב. כאילו, אתה תשקר את עצמך, אבל, גם, אבל, אבל בדיוק באותו עצמה כמו שרע לך, גם אז אתה משקר את עצמך. אבל אז אני צריך לעשות משהו בשביל להיות שמח מהדבר. לא, אני רוצה להביא אותך למצב, שנגיד עכשיו,
נגיד עושה מרביצים לך דוגמה? כן. מה אינסטינקטיבית אתה מרגיש רע? כן. שיש לך שלוש אפשרויות, כאילו אם נגיד עכשיו נופל לך בלוק על הראש, אינסטינקטיבית יש לך שלוש אופציות. כאילו אוטומטית יש לך תמיד, יש לך שלוש אופציות, אתה רואה מה בא לי, רע, טוב, אבל זה משהו שצריך ללמוד לעשות אותו. כן, אנחנו עכשיו מסבירים. איך מגיעים ל... עכשיו רגע, ואני הסברתי שנגיד מדיטציה או רצון לקבל, רצון לתת, כל הדברים האלה במקסימום יכולים להביא אותך ללא מטריד אותי, אבל לא יכולים להביא אותך לאני שמח מזה. חוץ מזה, בדרך כלל גם אם כן, אתה צריך להתאמץ, רגע, זה לטובה, זה נעלוי, סיפורים כאלה. יש לי... אבל אם אתה מאמין בקרמה ואתה יודע שגם אתה גנבת, ועכשיו גם מתחפשים. אם אתה מאמין. מה זה קרמה? לא, לא. זה סיבה בתוצאה, מגלגולים קודמים. נו, נו. שמח שנפטרת מהקרמה. כן. למה? ולמה עכשיו אמר משהו לא כל כך נכון? כי אתה לא שמח מעצם זה שגנבו, אתה שמח מזה שהתפטרת מזה שיגנבו לך בעתיד עוד פעם. אתה לא שמח, אבל איזה כיף שגנבו, כמה טוב זה. זה עבר עצמו. אתה שמח בגלל שאתה התפטרת מה... כן, עשית איזון. אבל אם אתה מאמין בקרמה, אז יש בעיה אחרת, שאז אתה לא יכול להיות עצוב מזה שגנבו. אוקיי. נו, מה אוקיי? בסדר. אז מה עשינו? מי שמאמין בקרמה רוצה להיות שמח, למה להיות עצוב? זה לא נכון, מי שמאמין בקרמה יכול להיות גם עצוב מזה. אני רוצה... לא, אבל הנה, בדוגמה כזאת, אין לך שלוש אופציות. יש לך. נכון, יש אופציות שאתה או לא משנה, או שאתה... אם יש קרמה, אז יש גם את השלוש אופציות. ואתה עצוב בכל תקרה. נכון. כן, אולי אתה עצוב מזה שיש קרמה, אתה אומר, למה יש קרמה? למה יש קרמה? מה, אי אפשר בלי קרמה? מה, אני חייב לסבול עכשיו כי יש קרמה? אני טוען... כן, מה אתה טוען? אני טוען שהמהלך שאתה מדבר עליו, שהשלושה אופציות, הוא סוג של תהליך של... אתה פגע תסבור. מה אתה אומר? בסדר, סומר, היה שקט מכל. מה אכפת לך? לא, לא רוצה להגיד את זה, זה חומר סודי. חומר סודי, כן, הלאה. זה סוג... אתה תעשה טובה, תפתח עליו. מה עכשיו? עכשיו תפתח אותך. בסוף יהיה פה כאלה. את הטריסט, טיפה תעשה ככה. ברצינות, ברצינות. ברצינות. טוב, הלאה, הלאה. כן, מה אתה אומר? אני אומר שכל התהליכים שאני מדבר עליהם הם תהליכים שהם נבנים אצל האדם ואפשר להגיע אליהם, ואני הייתי שם בתהליך הזה, למשל, לאינדיאני. אצל האינדיאני, למשל, אתה יכול להיכנס אל צעים הביתה, לקחת מה שאתה רוצה, וזה בצורה מאוד נעימה יהיה לו, והוא כיף לו שאתה לוקח. אבל אז, זה כמו מה שיהיה, מה, אין לך שלוש אופציות. לא. אתה נעול, או על טוב, או על לא משנה. אז אני אומר, השלוש אופציות באים עקב זה של טרגולציה ונתינה. ברגע שאתה מתרגל את זה, אז אין לך בעיה. אבל אם אתה מתרגל טרגולציה ונתינה, אתה בסוף תמיד מגיע לשתי אופציות. אתה בסוף תמיד בשתי אופציות, או ב... האופציות הרגילות של בן אדם רגיל זה או שרע לי מזה או שלא משנה לי, והאופציות של אינדיאנים זה או שטוב לי מזה או שלא משנה לי. אבל אין לו שלוש אופציות, יש לו רק שתיים. אז אני אומר, אז הוא חי לתוך מהלך שלא צריך את השלוש אופציות, הוא חי מכבר מבראשית לקבל בשמחה מה שלוקחים ממנו. טוב, אבל מה הוא מפספס? מה אתה מפספס? כי בעיניך, מי שמתרגל להגיע למצב שהוא שמח מזה זה יותר טוב. כן. אני חושב שזה לא טוב. בנתינה שלו, היא לא ציפייה. אני חושב שזה לא טוב, אני חושב שאתה צריך שיהיה לך תמיד שלוש אופציות. כל הזמן. אני חושב שזה טוב מאוד שיהיה לבן אדם שלוש אופציות, שהוא יכול להגיד אני רוצה להרגיש רע, ולבחור להרגיש רע. למה לא? מה חייב להרגיש טוב? אתה יכול להגיד, היום בא לי להרגיש טוב, בא לי להרגיש טוב, לא חייב להרגיש רע, אפשר להרגיש טוב. ואפשר להגיד, וואלה לא אכפת לי. אבל יש לך כל דבר, לא משנה מה קורה לך, אתה יכול או ליהנות מזה, או לסבול מזה, או להגיד זה לא משנה לי. עכשיו אני רוצה להביא את הבן למצב, שלא משנה מה קורה לו, יש לו שלוש אופציות. הוא יבחר. כן, אבל שאתה באמת, אתה באמת בוחר. שיוכל האופציות. כן, שיש לך, אתה אומר וואלה, מה בא לי עכשיו? אוקיי, זה, עכשיו זה בשניות, אבל יש לך באמת האופציה, אתה יכול גם להחליף, כשאתה רוצה, אתה יכול, וואלה, התאהבתי, בוא נחליף צד. כאילו במכה אחת אתה מחליף, צדרים. לא, בוא נחזור לצד הזה. אם אני למה אשרת את זה להם? מה? למה אני רוצה כך? אם נגיד לדוגמה, נגיד החלטת בא לי היום נגיד לסבול, פתאום אתה אומר... למה שיבוא לי לסבול עם עצמך, ולמה שיבוא לי לעצמך מלבול, כאילו, מהמקום שלך? לא, נגיד לך, כי מה אנחנו לדבר, אני יודע? לא, זה לא תשובה. אני לא מבין את השאלה. כי באתי לדבר.
דוגמה, נגיד שעכשיו פרצו לך לבית. אני רוצה לשנות. רגע, נגיד שפרצו לך לבית. זה המצב הקיים, נכון? אין לשנות סתם. למה? אם בא לי, זה אומר שבשביל שיהיה בא לי, זה אומר שאני צריכה לא לרצות את מה שיש. לא. אחרת לא, אחרת לא בא לי. למה לא? אולי אפשר גם לרצות וגם לרצות לשנות. את בעצם שואלת שאלה אחרת, את שואלת בכלל איך נוצרים רצונות. מי מחליט לי מה אני ארצה? תשאלי לא למה אני משנה, תשאלי לפי מה החלטתי את החלטה הראשונה. את שואלת לפי מה, למה שהוא ירצה לשנות, תשאלי ולפי מה הוא מחליט, האם אני רוצה להרגיש טוב, האם אני רוצה להרגיש רע, או אני לא משנה. או האם אני בכלל מחליט. יש בחירה, מה ש... כן, אבל זאת שאלה אחרת, נכון? אני רק אומר שבחוויה, אתה מרגיש שיש לך שלוש אופציות. ובסוף מה אתה מחליט? אתה רוצה להרגיש טוב או רע או לא משנה, לפי מה תחליט, לפי מה שתרצה. אבל אתה הרגשת שיש לך שלוש אופציות. זה לא שאתה מרגיש רע והרגשת שאתה חייב להרגיש רע. אתה מרגיש רע? כי אם באמת יש לך שלוש אופציות, אין לך מה לבחור. אבל בסוף צריך לקרות משהו, לא? נכון. אז מה? למה בסוף צריך לקרות משהו? כי משהו קורה, לא? יש אין סוף אופציות איפה יהיה השולחן, אבל בסוף הוא נמצא במקום כלשהו, הוא לא נמצא בכל המקומות. זאת שאלה אחרת, זאת שאלה מי מחליט מה תרגיש, מי מחליט מה תרצה, זאת שאלה אחרת. אני אבל אומר דבר אחר, שבחוויה שלך אתה חווה שיש לך שלוש אופציות, ואם אתה רוצה להחליף, אתה מחליף. אז בוא נחזור לדוגמה שלי. עכשיו בוא נחשב בהיגיון. בוא נחשב בהיגיון, בוא נחשב בהיגיון, בוא נעשה הפוך. מה צריך להיות? בוא נחשוב, אני רוצה להביא אותה למצב שהיא פתחת את הדלת לתורה שפרצו, כאילו באותה שנייה מרגישה שיש לך שלוש אופציות, להגיד וואלה איזה כיף, כל כך חיכיתי לזה, אפשרות שנייה להגיד אוי ואבוי איזה אסון, נמאס לי כבר לחיות, אפשרות שלישית, כאילו בוא נקצין לשני הצדדים, אחד אומר וואלה רק בשביל זה עכשיו לחיות, כאילו כל חיי חיכיתי וואלה, זהו עכשיו, זה קרה, עכשיו מבחינתי אני יכולה למות, זהו, זהו עד כאן, זה מה שרציתי בדיוק, ובדיוק את ההפך, עכשיו, מה פתאום, עד כאן, לא מוכנה יותר לסבול ככה, והנוסף, בסדר, בוא איפה מטטן, כאילו, זהו. הייתי קרובה להרגשה הזו דווקא. של המטטן. של המטטן, אבל יותר בכיוון ה... כל פעם שרוצה לתת את התשובה, אתה רוצה אותו כבר עוד שאלה. איפה תודה שאני רוצה לתת את התשובה? ככה אני מרגיש. אה, סתיק, אתה מרגיש. הוא רוצה, הוא מרגיש. אתה מתכוון לומר. שאלה לך שאלה, אנחנו חושבים פה כבר חצי שעה, שאלה לך שאלה. מי פרץ? אתה לא עונה. אני לא מצליח. אתה עושה סבב, וחוזר לפה, אתה אומר מה נכון, מה נכון. עכשיו בוא תשים לב. עכשיו אתה מרגיש, הנה עכשיו אתה בא אליי. אתה עושה מה אני עושה לו בסבב. אבל סבבה אתה לא מבין. אולי אין לי תשובה. זה לא אולי. אוקיי, אז למה אתה מחכה? כאילו, נתת את התשובה, אתה אומר עכשיו, נניח פרצו לי הביתה, אני אומר עכשיו, יש לי שלוש אפשרות, נכון? לבחור או זה, או זה, או זה, זה התשובה, אז נבחר בזה. מה הבעיה? אתה יכול לדעת את השאלה בגלל ממנה? תקשיב, אני אסביר לך משהו, הבנת התשובה היא תלויה בהבנת השאלה. בפרט שם... מה התשובה בשאלה, בן אדם? מרגיש לא טוב מזה שפרצו לו, מה צריך להבין בזה? תקשיב. כל נושא בעולם, אם היית מבין את השאלה, דרכו היית מגיע לתשובה. אוקיי. אני מסביר לך, התשובה נמצאת אחרי השאלה. המפתח של התשובה הוא דרך השאלה. דרך התשובה, דרך השאלה מגיעים לתשובה. עכשיו, אני חוזר... עוד פעם על, על מה שאני מצפה שהיא תוכל לעשות, כי מתוך זה אתה פתאום תבין מה צריך להיות כדי שזה יהיה. זאת אומרת, ככל שתבין יותר טוב מה אתה רוצה להשיג, תבין יותר טוב מה אתה צריך לעשות כדי להשיג את זה. אני הבנתי כבר מה צריך לעשות. מה צריך לעשות? פרצו ישר הביתה? אופס, אני יודע כמה יש לי שלוש אפשרויות. עכשיו אני צריך לקרום בית. אבל באמת יש לך שלוש... השאלה היא איך עושים שאלה לך שלוש? יש לי שלוש אפשרויות. אתה באמת מרגיש שיש לך שלוש אפשרויות? עכשיו, אחרי שגילית לי, זה שיש לי שלוש אפשרויות, עכשיו אני מרגיש שיש לי שלוש אפשרויות. עכשיו, שלא מרצים לך לראה, אז בדיוק. אני על השלוש אפשרויות האלה, אוקיי, אני מכירה את השלוש אפשרויות. זה לא נכון מה שהוא אומר, אפשר עכשיו להוכיח לו שהוא לא צודק. אבל אני אמרתי... עכשיו מדובר שאתה מדבר איתי. יש לנו שלוש אפשרויות? לא, לא אמרתי את זה, דרך אגב, אתה לא מקשיב, יש לך שמיעה מיוחדת. אמרתי שכדאי לך שתגיע למצב שיש לך שלוש אפשרויות, לא אמרתי שיש לך שלוש, כרגע יש לך שתיים.
אחד זה אני חייב לסבול, שתיים זה אני יכול במקסימום לא לסבול. אמרתי שיש לך שלוש, אמרתי שאתה יכול להגיע למצב שיהיו לך שלוש. אוקיי. עכשיו דרך אגב, לא צריך לחכות שיפרצו לו לבית. גם כרגע כשהוא יושב פה, הוא יכול לבדוק מה אני רוצה, ואם אני חובש, אני יכול גם לרצות אותו את ההפך. כרגע, בכל דבר שהוא עושה, הוא יכול, באמת, ואם יהיה הפוך עכשיו, באמת יש לך דוגמה נגיד. עכשיו אתה רוצה נגיד שישפחו לך את המים נגיד? הוא רצה סוכר נגיד קודם. דוגמה, נגיד יש פה מים. האם היית רוצה שמישהו ישפוך עליך את המים עכשיו? לא. יפה, זה אומר שאין לך שלוש אפשרויות. כי שלוש אפשרויות זה אומר שבכל רגע נתון, כלפי כל דבר, אתה גם רוצה אותו, גם לא רוצה אותו וגם לא אכפת לך. אבל המעשה צריך לעשות. אתם הבנתם למה אמרתי? אתם הבנתם למה אמרתי? עוד פעם. וזה כבר התשובה גם לשאלה של איך מגיעים לשלוש אפשרויות. ואחר כך נלך עוד צעד אחד אחורה. כדי להגיע למצב שלא משנה מה קורה לך, את בחוויה שלך נמצאת על שלוש אופציות מה להרגיש, ואז אחת מהן יוצאת, אבל היא יוצאת מתוך שלוש, היא לא יוצאת מתוך שתיים או מתוך אחד. בסוף או שתהני, או שתסבלי, או שלא משנה או מעורבב נגיד. אבל בדרך כלל אצל הבן אדם, לפני שהוא נמצא באחת האופציות, הוא חווה רק את האופציה הזאת, או מקסימום גם את האופציה של השווה. אבל הוא לא כאילו נמצא באחד מתוך שלוש, או באחד מתוך שתיים, או באחד מתוך אחד. עכשיו אני אומר, כדי להגיע למצב הזה, התודעה של הבן אדם צריכה להיות שבכל רגע נתון, כלפי כל דבר הוא חווה שלושה דברים שונים. זאת אומרת, אם כשאת, נגיד לדוגמה, יוצאת מהרכב, מתקרבת לדלת של הבית, והייתי שואל אותך, מה דעתך, ונגיד שעוברת לך מחשבה בראש, מעניין אם פרצו לי לבית או לא, אוקיי נגיד, את צריכה שבכל רגע נתון יהיו לך שלוש תשובות לשאלה. הלוואי שפרצו, הלוואי שלא פרצו, וזה לא משנה לי. אבל צריך פה עוד משהו. אחר כך, רגע, אחר כך נגיד, רגע. אתה יכול לבחור ביניהם. לא, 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 רגע, תחכה שנייה, תחכה. אחר כך נגיד מה צריך לעשות כדי שהמחשבות האלה יהיו לך בראש מלכתחילה. אני מסביר אותם. כדי להגיע למצב שבזמן אם הייתי מתאים לך מכה, אתה אינסטינקטיבית בוחר מתוך שלוש של או שזה טוב, או שזה רע, או שזה לא משנה, בשביל זה, אתה צריך להיות במצב שכשאתה הולך ברחוב, אז כבר בראש שלך אתה חושב, נגיד אתה אומר, בא לי שיתנו לי מכה? גם כן, גם לא וגם לא משנה. כאילו אתה מלפני שזה קורה, אתה כבר צריך להיות באיקון של השלוש אופציות. אתה אומר לפרמט את המחשב ולהכניס ברמת הפוטנציאל עוד אופציה שהיא בכלל לא קיימת אצלנו. קיימת, אתה לא מבחין. עוד פעם, אתה צריך להגיע למצב שלא משנה באמצע הלילה בשינה, מעירים אותך, אומרים לך, שוד. הולכים להרוג אותך. אינסטינקטיבית יש לך שלוש. בעד, נגד ולא משנה. אינסטינקטיבית. אבל האפשרות הזאת לא קיימת? מה? יש אפשרות הזאת לא קיימת? אתה מוסיף, אתה זה נחמד. אני שואל. אתה אמרת, אתה אומר ש... אני אומר שזה לא קיים. אתה אומר שכרגע יש לנו שתי אפשרויות. או לסבול מזה או שלא יקפת לך מזה. או לא, או הפוך, רגע, או הפוך, או הפוך. או שיש לך ליהנות מזה או לא ליהנות מזה. אבל אין לך את השלוש. דבר שצריך לגרום איזה מצב שברמת הפוטנציאל ישתנם עליך. אתה צריך להגיע למצב שעוד לפני שהדברים קורים, שאתה תמיד נמצא בשלוש אופציות, כלפי כל דבר. זאת אומרת שאם נגיד עכשיו שואלים אותך ברמת, נגיד עכשיו שעוברו אותך מחשב, נגיד לדוגמה, נגיד שאתה מדליק טלוויזיה ואתה נגיד רואה את דיווח על פריצה נגיד, החוויה שאתה חווה כלפי זה זה שלוש. איזה כיף לו, איזה רע לו ואיזה לא משנה. הבנתם את זה? עכשיו אם כשאתה נגיד תקרא עיתון פרצו, אתה תחווה שלוש חוויות שהן סותרות או משלימות, אז אתה בעצם, כשזה יקרה לך, אתה אוטומטית, אתה תמיד תהיה על אחד, אבל מתוך שלוש. מי הבין את זה? אני מסביר עוד פעם, אם מלכתחילה ההתייחסות שלך כלפי כל דבר היא של כל הטווח, כל דבר, נגיד, אומרים לך, אתה רוצה לאכול, עובר לך בראש שלוש מחשבות, כן? לא ולא משנה. תמיד שלוש מחשבות, בסוף אתה בוחר אחד, אבל עבר לך שלוש. אז גם אם יגידו לך אין אוכל, אוקיי, אז זה מסתדר לי עם זה שלא רציתי לאכול. מה אתה הבנת? שזה לא משנה. הנה, הוא תפס את הלא משנה, כי להבין שזה טוב, זה קשה. טוב, מה אתה הבנת? בסדר, לא, הוא אפילו לא שמע, אמרתי שיש שלוש ושתי אחד. אני אומר שזה שם לרצות לך גם.
גם לא לרצות לאכול. אני אבל... לא, אתה גם צריך, נכון, ואתה גם צריך לרצות לא לאכול. לא לרצות לאכול, לרצות דוגמה, לא לאכול. דוגמה, את קמה בבוקר, דוגמה. האם את מפחדת מכך שלא יהיה לך כסף? כן. את קמה בבוקר לעבוד כדי שיהיה לך כסף. את צריכה כל בוקר, נגיד שאת הולכת לעבוד, שיעברו לך שלוש מחשבות בראש. הלוואי שיהיה לי כסף, הלוואי שלא יהיה לי כסף, ולא אכפת לי אם יהיה לי או לא יהיה לי כסף. עכשיו, אם את מראש, ביום יום, את בשלוש מחשבות האלה, אז אם פתאום שדדו, אני שלח את זה מסתדר לך עם האחד מהשלוש. כי אם מראש לא רצית, ועכשיו אין, אז זה טוב שאין. אז כאילו, אם מדברים, אתה עובדים על זה ניפוחים? יפה, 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 והיא הבינה. עכשיו, ולאיפה אנחנו לוקחים את זה מפה? רגע, עד כאן הבנו? מה הבנת? שקורה איזשהו משהו, צריך להיות לי את כל האופציות בראש, מראש. מראש, בדיוק, ואיך הם יהיו מראש? עכשיו השאלה הזאת, ואיך הם יהיו מראש? ואיך הם יהיו מראש? אז היא אמרת התשובה. אם אתה מגיע למפגש כזה, בשוטף, ויושב עם עצמך, וכל דבר שעובר לך בראש, אני בטוח, אני לא בטוח, בטוח, לא בטוח, נגיד, תשב בבית, אתה אומר, מה כל הדברים שאני רוצה שיקרו לי בחיים? מה כל הדברים שאני לא רוצה שיקרו לי בחיים, ומה כל הדברים שלא אכפת לי יקרו לי בחיים? עוד פעם, שלושה דפים. אחד, מה אני רוצה שיקרה לי בחיים? מה אתם עכשיו לא תכתוב כלום על הנייר? למה? אתה מתי כלום. אתה רק לא יודע לקרוא, אני כותב בכתב קטן. אני כותב בכתב שקוף. אוקיי. אני אומר, הבן אדם יושב עם עצמו וממלא שלושה דפים. אתם מרוכזים? הבן אדם יושב עם עצמו ושלושה דפים. דף אחד מה אני רוצה שיקרה לי בחיים, דף שני מה אני לא רוצה שיקרה לי בחיים, והדבר השלישי, מה לא אכפת לי שיקרה לי בחיים. עכשיו אתה צריך לעשות תרגולת, כל מה שאמרת, אני רוצה שיקרה לי בחיים, אתה צריך להתאמץ, לשכנע את עצמך לעוד שני דברים. אחד שלא אכפת לי, ושתיים שאני רוצה שזה לא יקרה. אתם הבנתם עוד עכשיו? כן. כל דבר יש, אני רוצה אותו, אני לא רוצה אותו, ולא אכפת לי. זה הגיוני? כן. עכשיו, לוקחים דף, משימה, לוקחים דף, ממלאים מה אני רוצה שיקרה לי בחיים. דף נוסף, מה אני לא רוצה שיקרה לי בחיים, דף נוסף, מה לא משנה לי מקרה בחיים. עכשיו, לוקחים את הדף של מה אני רוצה שיקרה לי בחיים. עכשיו, איזה שתי אופציות, עכשיו, לדוגמה, אני רוצה בחיים להיות בריא. עכשיו, איזה שני דברים חסרים לי על המילה להיות בריא? שיש לי רק אני רוצה, אין לי אני לא רוצה, ואין לי לא משנה לי להיות בריא. זאת אומרת, ההתייחסות של הבן אדם להיות בריא היא רק דרך אני רוצה. היא לא גם דרך אני רוצה שלא, והיא לא דרך לא משנה לי. עכשיו, אתה צריך להכריח את עצמך למצוא סיבה, אתה אומר, עד שאני לא רוצה סיבה, אני לא אוכל, אוקיי? למצוא סיבה, למה אני רוצה להיות בריא, הבנו, למה אני רוצה לא להיות בריא, ולמה לא משנה לי אם אני אבריא או לא בריא. למרות שהלא משנה הוא בקלות, כי אם אתה תבין למה אתה רוצה להיות חולה, אז זה כבר גם לא ישנה לך אם אתה בריא חולה. אחרי אתה לא משנה כבר לבוא בעצמו, כי אם אתה תמצא את ההיפוך. אז זה משנה מה, שזה לא משנה. לא, אבל הוא צריך למצוא את זה אחרי שהוא מוצא מה טוב בזה. מה טוב בזה? אז איך הוא הגיע לזה קודם? עכשיו, רגע, אני מסביר עוד פעם. עכשיו לוקחים את הדף השני. מה אני לא רוצה שיקרה לי בחיים? אני לא רוצה... מה לא רוצה? אני לא רוצה... משהו. בעיקרון, בדרך כלל זה גם יהיה הפוך. כי מה אני רוצה, מה אני לא רוצה, זה שני היפוכים. אבל נגיד, אתה אומר, מה אני לא רוצה? לא רוצה להיות לבד. אוקיי, עכשיו אתה חייב למצוא סיבה למה אתה רוצה להיות לבד. אתה חייב למצוא סיבות למה אני רוצה להיות לבד. חייב למצוא סיבות. ואוקיי, ואותו עכשיו יפה. ואז הגענו לדף של הלא משנה. יש דברים שאתה אומר, לא אכפת לי. עכשיו, מה לדוגמה לא אכפת לך? לא אכפת לך, נגיד, מה יקרה בסין. תן דוגמה, נגיד, מה לא אכפת לי שיקרה? לא אכפת לך כל מה שלא נוגע לך. יפה, תן דוגמה. המטוס שרק יישבר. נכון, יפה. אתה עכשיו צריך למצוא סיבה למה מאוד אתה לא רוצה שהמטוס שלהם ייפול, ולמה אתה מאוד כן רוצה שהמטוס שלהם ייפול. גם אם אתה לא משנה, תהפוך אותו למשנה. בסוף הטיסה ישלמו לי 100 דולר. עוד פעם, אתה לא מרוכז. אני שומר משהו אחר. המטרה היא זה לא רק להפוך את המשנה ללא משנה, זה גם להפוך את הלא משנה למשנה, כדי שיהיה סנכרון מוחלט של הכל.
זה שזה אומר לקחת דף ולרשום מה לא משנה לי שיקרה. לדוגמה, לא משנה לי אם המכונת כניסה תעבוד עוד דקה או פחות דקה. לא משנה לך, יפה. עכשיו תמצא למה אתה מאוד לא רוצה שזה יקרה ולמה אתה מאוד כן רוצה שזה יקרה. תיתן דוגמה. קודם כל, הבנתם את הרעיון? הרעיון זה לרשום מה אני רוצה, מה אני לא רוצה, מה לא משנה לי, ולהגיע לאיפוס שבכל אחד יהיה את כל השלוש. כן, השאלה הזאת. נגיד אני רוצה להיות חולה, אני רוצה לא להיות בריא, נגיד. אז אני יכולה להגיד, נגיד, אני רוצה לא להיות בריאה כי אני אקבל הרבה תשומת לב, אבל זה הכל סיבות מהאמת יחסיות. זה מה שצריך לעשות? כאילו, אם זה סיבות יחסיות? אז אני אפשר לך את התשובה. אני שואלת שאלה, היא אומרת, אבל כל תשובה, נגיד, מה טוב בלהיות חולה? כי אז יתנו לי תשומת לב. נגיד, תשובה, כן, זו סיבה טובה. למה זו סיבה טובה? כי אם אני אגיד לך, ולמה את לא רוצה להיות חולה? גם כן תמיד יתנו לי תשומה אחרת. כאילו, גם אם אני אגיד לך, ולמה את לא רוצה להיות חולה, החולה עצמה הוא לא בעיה, זה תמיד בגלל דבר אחר. אנחנו צריכים להביא את זה לאיזון, כי גם למה אני לא רוצה משהו, זה גם בגלל משהו אחר. אז גם למה אני רוצה, זה מספיק טוב שזה בגלל משהו אחר. כי אם את התייחסתי לכל דבר בפני עצמו, אז אין לו שום משמעות, בכל מקרה. אבל אז זה נורא שביר, כי אז אתה מגיע לאיזשהו סוף שבו לא תמצא איזושהי סיבה יחסית. בסוף תגיע למצב, שאם תשאלי את עצמך מה את רוצה, לא תדעי לענות על השאלה, לא תדעי בכלל שאת רוצה. זה שמה אני רוצה, אין שום רצון ספציפי. אבל אתה חושב שאפשר לאמת? אז איך זה קשור לאמת? מה מי זימי אומר שזה קשור לאמת? אז ביתי מהאמת, מה שלך עם האמת? האמת, כי מהאמת תשאלי אותו אחר כך. לא, זה בדיוק העניין שלי. ביתי מהאמת, אז ביתי מהאמת. אבל לא צריכים אמת, אז ביתי אמת. האמת היא שאם אחר זאת יפרצו לך, אז יהיה לך שלוש אופציות. זה, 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 ומתוכם תבחרי אחד. יש לך גם לא רוצה להחזיר את העניין לקדמותו. מה עם תגובה? כן, זה לא משנה. זה לא משנה. חברים, אין לי מושג מה עובר לכם בראש. למרות שיש לי מושג, אבל אני אחזור על זה עוד פעם. רגע, אם אתם עכשיו ככה, זה לא. מה קורה פה? עוד הפעם, לא עשינו כלום. רק אני אומר שאלה. לא עשינו כלום רע. מה שאומר לי מה זה שהתרגול הזה, של שלושת האופציות, בונה לנו בכלל שיהיה קיים הדבר הזה בראש שלו. נכון. רגע, אבל בוא נקשר את זה למה שאני רציתי, כי אני רציתי משהו אחר. מה שאת רוצה, קשר, אבל מה התחלה? לא. אני רגע רוצה להסביר את זה. עוד פעם להסביר את זה. כל דבר בחיים יש שלוש צורות רגשיות להתייחס אליו. אחד, לא משנה לי. הפילים שרצים פה מפריעים לך? לא. לפי זה נקרא לא משנה. אוקיי? למה את רוצה שירוצו פה פילים? לא משנה. אבל רגע, כן, למה את רוצה שירוצו פה פילים? לא, כן, סליחה, לא. אני רק רציתי לתת לך דוגמה. למה זה נקרא רגש של לא משנה. לא משנה לי שהפילים שרצים פה. כאילו זה לא משנה כי זה לא קיים. זה לא טוב ולא רע. זה דוגמה. כאילו לא משנה זה התייחסות לכלום. ביחס לכלום זה נקרא לא משנה. עכשיו עוד פעם, יש לנו שלוש חוויות. אחד חוויה של לא משנה. אחד חוויה של משנה ואני רוצה. ואחד חוויה של משנה ואני לא רוצה. עכשיו בנם צריך להגיע למצב שעל כל דבר בחיים... יש לו את כל השלוש אופציות. האם אתה רוצה שירוצו פה פילים? כן, לא, לא משנה. ויש לך את כל האופציות. על כל דבר. וזה פשוט עניין של השבת ולהתבונן. ועכשיו לוקחים את הנייר ובודקים כל דבר שכל מחשבה שעוברת לך בראש, רגע, למה לא, למה כן ולמה זה לא משנה. כל דבר. ואז התרגולת הספציפית הזאת מביאה את הבן אדם למצב שבזמן אמת, אם קורה לו משהו, אז אינסטינקטיבית הוא כבר רגיל לחשוב בצורה מסוימת. הוא לא צריך להתאמץ, רגע, מה טוב בזה? אוקיי, ואז השאלה שאני... מה אתה אומר? שבסוף כאילו כל דבר שקורה, יש את שלושת האופציות ממילא הזאת, שיש לך את זה מכתחילה, כמו שאמרת, אז שזה קורה, אז הדבר עצמו זה כבר שלוש האופציות. זה לא שאפילו צריך לבחור. עכשיו, מה שאני מדבר, אני מדבר על המקום של להיות אלוהים. למה? כי רק אלוהים נמצא לפני כל המזוויות. אם אתה מחוץ לכל הדברים, אם אתה, מה זה להיות אלוהים? שאתה כאילו מחוץ לכל הדברים, ואז אתה רואה את הכל, אתה רואה את כל האופציות פרוסות לפניך.
כי אם אתה אחרי הבריאה, יש רק חלק מהאופציות. אבל אם אתה חוזר בתודעה שלך למקום הראשון, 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 עכשיו יש לך את כל האופציות. אתה יכול להרגיש הכל, לחוות הכל, להבין הכל, ועכשיו אתה נמצא באחד מהם. הדוגמה עם זה שיש כאן פילים, למה אני כן ארצה, למה לא ארצה? בואי נחשוב עכשיו. אתה רוצה שיהיה פה פילים? אולי בגלל לא ארצה. לא משנה. לא משנה. אני חושב בשביל זה. רגע, חברים. זה קטעי את זה. על פעם פילים זה קל. לא, נו, אז תגיד. פילים? לא, את חושב. רגע. חברים, ריכוז. תכף נמשיך איתה. ריכוז. אתה רוצה שיהיה פה פילים עכשיו? לא משנה. עכשיו תעצרי. מה זאת אומרת לא משנה? בכלל למה שאלתי? פיל, את יודעת מה זה פיל? את רוצה שכן יהיה פה פיל? פיל, אם עכשיו יהיה פה פיל, את תברכי מהחדר, אז מה זאת אומרת לא משנה? זה הדמיון שלי, יהיה דמיוני. אתה מדמיון? לא, פיל. אני חושב שזה קטן הפיל. פיל, פיל. לא פיל כזה, פיל כמו בגן חיות. עכשיו את רוצה שיהיה פה פיל? לא, במציאות. עכשיו פיזית, אם עכשיו בא פיל, מה את עושה? גם מורח. רגע, אתה אמרת שיש דברים שלא נכנים לי וגם יש דברים דמיוניים. אתם לא הבנתם שאני שאלתי אותה על הפיל, זה היה כדי לתת לה דוגמה, לא למשהו שלא משנה לה, כי זה כן משנה לה שלא יהיה פיל. אני הבאתי לה את הדוגמה למה זה תחושה של לא משנה. הפיל שכרגע נמצא פה לא מטריד אותה, זה הכוונה לא משנה. אבל אם יהיה פיל ממשי, היא לא בלא משנה, היא במשנה. היא תגיד או אני רוצה או אני לא רוצה. אוקיי, אז אין בעיה. אז את רוצה שיהיה פה פיל עכשיו? גם רוצה, גם לא רוצה. למה את רוצה? יהיה מעניין. יהיה מעניין, אבל תצטרכי לברוח. זה אני לא רוצה, כי אפשר לברוח. טוב, בואי נמשיך איתך. נו, כן, אז פרצו. מה טוב בזה שפרצו? מה טוב בזה שפרצו? זהו, ניסיתי לעבוד... בואי עכשיו אנחנו מנסים. קודם כל תבינו, ומי שלא יעשה את זה, את מה שאמרתי, לא משנה למה הוא לא הצליח, לא יעבוד לו. בסוף הוא תמיד יהיה חייב להרגיש רע, או לא משנה, או טוב. כאילו, זאת אומרת, אם מישהו יבוא ויגיד לי אי אפשר, הוא לא מאיים עליי, הוא מאיים על עצמו. זאת אומרת, אין בעיה, אי אפשר, תתרגל, לסבול. כאילו, זה לא מאיים עליי. יש לך בעיה שאי אפשר, תסבול. אני מזמיר, זאת הדרך. אתה רוצה להגיע למצב שיש לך בחירה מה להרגיש בכל רגע, אתה חייב למצוא מה טוב, מה רע ומה לא משנה בכל דבר. לא תמצא, תסבול. זהו. סתם, ומה היתרון בלא למצוא? מה היתרון בלא לדעת מה שלוש האופציות בכל דבר? שאז שאתה נהנה, אתה גם נהנה יותר. כי אז אם אתה נהנה, אתה כל כך רצית את זה, כי אם אתה גם לא רוצה את זה, אז אתה גם פחות נהנה. זה מתכזז. אם בן אדם, נגיד, מביאים לו מתנה, והוא מראש היה בי, אני רוצה, לא רוצה ולא משנה, אז הוא גם פחות נהנה מהמתנה. נכון שהוא יותר יסבול אם לא ייתנו לו, אבל, גם, אבל אז אם נותנים לו, אז הוא גם יותר נהנה. זאת אומרת, העונש הוא, אם לא תמצא מה טוב, מה טוב, מה רע ומה לא משנה במשהו, אז העונש הוא שאם זה יקרה לך, אז פשוט אתה תהיה חייב לסבול. אבל הבונוס הוא שאם יקרה לך משהו טוב, אז אתה גם כאילו יותר תרצה אותו. מה ההפך? כן, אבל מה ההפך? כי אז אתה גם תלוי בו, ואז אתה אומלן מזה שאתה תלוי בו, כי אתה אומר, אני לא יכול להיפרד ממנו. יש המון צוויות. אבל אז אתה גם יכול לקחת צעד אחורה ולבחור בין מה שאמרת ובין מה שה... אני מעדיף להיות בשווה, אני מעדיף להיות בשווה, תן לי לבחור. אני אבחר מה טוב לי שזהו, לא, אני אבחר, תן לי לבחור, אני אחליט מה אני רוצה. לא, שאני אחליט, מה אתה צריך להגיד לי? תן לי, אני אחליט לעצמי מה טוב לי וזהו. אז רגע, אבל זה לא מספיק בחירה שיש לך, אבל זה מה שאני רוצה להסביר. אני רציתי להבין. שאם אתה רק שם, אתה לא מספיק בוחר. איפה? בשלישייה. למה אתה לא בוחר? זה המקסימום בחירה. למה לא? כי השלישייה הזאת היא פלוס מה שאמרת, שיש לך אפשרות להיות בנפרדות, בשיא הנפרדות. לפני זה, אז הכל הבחירה בהם. מה שאתה רוצה, העיקר שיהיה ראשון. זה לא משנה, נו. בסדר, ראשון. טוב, פרצו לך, מה טוב בזה? אז מה שאמרתי לעצמי, לא הרגשתי, לא חייב, אמרתי, כאילו... מה אני מסתבכת? אני בסך הכל שאלתי שאלה, מה טוב בזה שפרצו לך? אז אני יכולה להגיד לך מלא דברים, אבל זה לא חודר, זה לא חובה את זה. כי את אומרת, זה לא מספיק טוב כמו הלא טוב. זה לא אותנטי מתוכי, זה לא...
כאילו אני אומרת, סבבה, אני יכולה להגיד לך... אל תגיד את זה לא, אני מתכוונת להגיד, זה לא מספיק חזק כמו הלא טוב. כן, בחוויה. בגבול לך את הלפטופ, עכשיו את יותר מרגישה רע מאשר טוב. זאת אומרת, אם יגידו לך חידון תנ"ך, מה טוב בזה שפרצו, אוקיי, מילאת שלושה סעיפים. כן, אבל את לא חווה את זה חזק, כי זה לא שווה ל... זה לא שווה לרע. נכון, החוויה היא לא... מה זה אומר? אם היה לה סיבה לזה, הייתה מרגישה יותר טוב, אפילו שזה משהו רע? כי יש סיבה, אם היה סיבה, כי הייתה מרגישה... לא, אם הייתה סיבה טובה, הייתה מרגישה טוב. לא אם יש סיבה, צריך להיות סיבה טובה. אפילו מאוד טובה. שמדברת אליי, שהיא מודדת. טוב, בוא נסביר את מה שהסיפור אצלה. היא אומרת, היא ישבה. עשתה תרגיל, מה טוב בזה שיגנבו לי? מילה סעיפים, מה רע בזה שיגנבו לי? מילה סעיפים. היא אומרת שבזמן האמת כשגנבו לה, היא הרגישה יותר רע מאשר טוב. היא לא הרגישה שהיא יכולה לבחור להרגיש טוב. כי הסעיפים שרשמתי לא... שלמד טוב, בכלל לא... לא, כי יש עוד... אנחנו בוא נחדד את זה. יש סעיף אחד כי בסעיף למה לא טוב, מילאת רשימה ארוכה מאוד. בסעיף למה טוב... לא, גם מילאתי רשימה. טוב, נו, בסדר, אם הוכרח, אז אין סעיף. זהו, הייתה אותה רשימה, אותו מספר... אבל כן, אבל פה רשמת סעיף כאלה, אתה יודע, דברים כאילו טוב, ואפשר לוותר עליהם. זה כל כך טוב, אבל אפשר להסתדר בלי זה, ופה זה כל כך רע שאוי ואבוי אם זה יקרה. לא, צריכה לכתוב טיעונים משכנעים. לא השתכנעתי מהטיעונים של עצמי. אוקיי, לכן את צוברת. איך אני משתכנע? אנחנו מנסים. רגע, תעצרי, תעצרי. רגע, אני רוצה להעתיק על הרשע פרק. רגע, אני רוצה להסביר משהו. איך אני משתכנע את הטיעונים שאני רושמת? אני רוצה להסביר משהו. אני רוצה להסביר משהו. תקשיב, היא אומרת לי, אז בוא ננסה משהו. עכשיו שנייה. לכאורה, הייתי אומר, כן, כן, בוא אני פה ננסה כדי להוכיח לך שמה שאני אומר זה נכון. אבל מה אני רוצה להסביר? המסר שלי, יותר מאשר להראות דוגמה, זה להסביר מה צריך לעשות. כי יכול להיות שאני אנסה לתת דוגמה, אבל בן אדם לא יבין את הדוגמה. אני לא מצפה כרגע, תראי, אם הייתה רק בעיה אחת בעולם שצריך לפתור, אז הייתי אומר, למה אני לא אתן תיאוריות? בוא נפתור אותה וזהו. אבל יש המון בעיות, המון דוגמאות, לכן המיקוד פה, זה לא, כרגע, המיקוד כרגע זה לא בלתת לך דוגמה, אלא בלהסביר לך מה הכיוון. כדי שאתה תשב עם עצמך ותחפש, כי תבין שאין לך ברירה, אין לחפש. אבל אני לא מצליחה, אני מאוד מתחברת למשי, כי אני לא מצליחה להבין איך באמת אפשר למצוא מספר סיבות שווה גם במהות וגם בבמה. את האמת, אני אגיד לך את האמת, את האמת, זה לא שאת לא מצליחה להבין, האמת היא שבאמת אי אפשר. באמת? זה לא שאתה לא מצליחה להגיד. זה... כזה חיור. תקשיבי, האמת היא שזה לא שאת לא מצליחה להבין איך אפשר למצוא טוב ורע באותו מידה, אלא שבאמת אי אפשר למצוא טוב ורע באותו מידה, ולכן תביני שכאשר פורצים לך לבית, את חייבת או לסבול או לא משנה. אבל ליהנות אין אפשרות. לסיפק אותך, האם זה שחרר אותך מהרצון להגיד בא לי ליהנות מזה? לא. למה? כי את לא באמת משוכנעת שאין אפשרות. אני רק רציתי להסביר, אני רציתי להסביר את המנגנון. שכשעוברת לך, זהו, בוא נגיד ככה דוגמה. אז אני לא משוכנעת כי אין אפשרות, כי עכשיו אנחנו שעה תחלנו את זה שיש שלוש אפשרויות ואפשר... לא, רגע, רגע, אני מנסה להסביר משהו אחר. אני מנסה להסביר את המנגנון. כדי שבזמן אמת, אני לא חושב שאני אלך את כל הדרך במקומך. אני חושב שאני אגיד לך, זה המסלולים, זה הנתיבים, תלכי. עכשיו, אני גם לפעמים הוא נותן דוגמאות, אנחנו ניתן דוגמה. אבל גם בלי דוגמה, זה המנגנון. עכשיו, אם מה שאמרתי לא נכון, נגיד שאין אפשרות, וואלה, אין אפשרות. לכן אני חייבת לסבול. ואז את לא מתנגדת לסבל. אם נגיד תגלי, שבשום פנים באופן אני לא יכולה למצוא מה טוב בזה, זה בעצם יגרום לך להבין, אז אני חייבת לסבול, ואז את לא תתנגדי, אבל אז את תהיה שלמה עם הסבל, את לא יהיה לך רע מזה שאת סובלת. תקבלי אותה. זאת אומרת, אם מרביצים לך ואת סובלת, לא תגידי איזה חיים קשים, תגידי כל מה זה אחר. זה חצי דרך, אני שם כבר בהרבה תחומים. יפה, למה חצי? כי את לא משוכנעת שאת חייבת לסבול, כי את אומרת, אולי אפשר למצוא משהו טוב ולהנות מזה. טוב, בואי נמשיך. מה אנחנו מחפשים? מה טוב? בזה שנגבו לי את הלב. מה טוב בזה? אז איך מוצאים מה טוב? אז אמרת שמצאת מה טוב, אבל זה לא היה שווה. מה רע במחשב? אז יפה, עכשיו בוא נבין מה רע. בדיוק נמצא מה טוב. יפה.
אז בואי נעשה גרם, מה טוב בזה שפרצו? מה טוב בזה שגנבו לך את הלפטופ? תני לי דוגמאות. אחד... אחד, זה חייב אותי להיות עם עצמי ולא להיכנס לאינטרנט, לפייסבוק נגיד. ולהציג לאנשים, להציג לאנשים. הלאה, שתיים, רגע, חברים. להתדפק על בנושא שלכם, לא בסביבה. בסביבה, כן. אז יותר הייתי בהרהרתי עם עצמי. רגע. מה לא טוב בזה שנגבו לך את הלפטופ? זהו, שהייתי יותר... זה חייב אותי להתחבר לעצמי במקום... יש עוד סיבות? זה אמרת כבר. קודם כל, באותו רגע... קשבתי לך. מצא הסיבה. על הסיבות טוב. סיבה להתקשר. סיבה להתקשר. למרות שמה לך לפטופ, הייתי יכולה לדרך לפטופ. איזה התארנות עכשיו, על הפצע, זורק מלח. כן, מה הלב? היה לי נושא שיחה עם הרבה אנשים. זאת אומרת, זה עורר הרבה נושא שיחה. הרבה שתפו בצער שלי. בצער. קיבלת תשומת לב, נחמו עליי, נחמו עליי. היה מפוארת. קיבלתי קצימה לתיאלי, זה לא מאנשים. כן, אנשים אמרו לך, לא משנה, יהיה טוב, וזה, וגם דרכה שואבים אותך. לא מצאת איזה מדיק שאמר, הגיע לך. אותו עוד לא מצאתי את המניק הזה, את האיקס הזה. הוא אמר לך, רק אחד אמר לך. אחד אמר לך. אני יודע זה. מה, לא? שבוא יגיד לך. ברגע שפגשו לך, מה אתה אמרת לה, בידו טייפה, שמה שאנחנו אומרים. כן, כן. כן, הוא לא רק אומר לך, הוא אומר לך, שאל תגידי זה לבד. טוב, טוב, הלאה, עכשיו תגידי לי מה רע. טוב, מצאנו מה זה. טוב, טוב, הלאה, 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 הלאה. מה רע? מה רע בזה שגבו לך את הלפטופ? עכשיו היא בקלות נותנת. כן, נו, מה רע? תרחה ללכת. תרחה. להשיג את הכסף. לקנות את זה. להעלות את כל החבצים שלנו. פורמציה. אז מה, לא, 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 את ענית מה את צריכה לעשות, לא ענית למה זה רע, להעלות את הקבצים זה מה צריך לעשות, את לא אומרת מה רע בזה אבל. אז רע, התרחה. אמרת תרחה, הבנתי שזה רע. המאמץ. מאמץ. מאמץ. כן. הכסף. לא, רגע, לא, לא, זה שהיא צריכה לעשות כסף זה לא בעיה. מה הדברים שראים? הכי מפריע לי זה מאמץ. כי המאמץ גורף, המאמץ. ובעצם להשיג את הכסף. אוקיי, אוקיי, אוקיי. תרחה במאמץ? כן. יפה, תרחה במאמץ. טוב, ריכוז. אוקיי. מה אמרנו? תסתכלו. במילה, בלמה ראה אנשים גנבו לה את הלפטופ, היא הביאה תרחה במאמץ. עוד סיבות? זה הכי שורשי, הכי אמור. עוד סיבות? יש עוד סיבות. מה הנסיבות? בואי נסביר אותם, גנבו לך את הלפטופ, איך זה הרגיש לך? רע. למה רע? כי? רק בגלל שאת צריכה לתרוח ולהתאמץ? לא, יש גם, זהו, יש העניין הזה שכאילו פרצו לי לגבולות, כאילו מישהו נדע לי בבגדים ו... וזה פחות משנה לך אותם משנה. אוקיי, הטרחה והמאמץ. זה הדבר הכי עמוק, זה הכי מפריע. אוקיי, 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 עכשיו תסתכלו. לא היה ביטוח? אבל זה לא מוכפת ביטוח כזה. חדרי, בואו נתקדם. לא היה ביטוח? לא. אז עובדת את הביטוח של השני שביטחנו את הדברים? אליעד, זה המאמץ, זה השאר ה... כלומר, כאילו הבאסה זה בעיקר במאמץ. לא, תאמין, אני מבין. עכשיו בואו נתקדם, אני אפילו מבין מה זה אומר. היא אומרת מה שהיא אומרת, עכשיו בואו נתקדם, תסתכלו, תראו. מה רע בזה שגנבו לה את הלפטופ, תרחב מאמץ. זה בעצם אותו דבר, אוקיי? אבל מה טוב בזה שגנבו לה את הלפטופ, שהיא יכולה להיות עם עצמה, שנעשה שיחה עם אנשים, אפילו ברחמים עליה. אוקיי. עכשיו, מה יותר חזק? מה את רוצה יותר? האם את מוכנה לשלם תרחב מאמץ בשביל להיות עם עצמך? נעשה שיחה עם אנשים, אני אגיד, גלעד שליט לדוגמה. הרבה אנשים דיברו עליו, רחמו עליו, והוא היה עם עצמו הרבה שנים. אבל הוא גם היה בכלא. עכשיו, השאלה היא אם אתה באמת מוכן... השאלה היא מה אצלך יש לו יותר משמעות, תרחב מאמץ, או להיות עם עצמך, נושא שיחה עם אנשים מרחמים עלייך. מה יותר? יותר קשה לי להיות במאמץ. יפה, רגע. אתם מרוכזים, נכון? מה אמרת? הסיבות של הרע, למה רע לה, הן יותר חזקות מהסיבות של למה טוב לה. אז מה עושים? איך מגיעים לשווה? מאוד פשוט. מה שצריך לעשות, מה? מה שצריך לעשות, שאת צריכה לבדוק עכשיו מה עשית. את רשמת
ברע, תכרע במאמץ, ובטוב רשמת להיות עם עצמי, נעשה שיחה ומרחמים עלייך. למצוא מה רע בלהיות עם עצמי, למצוא מה טוב... עכשיו, את צריכה למצוא, בוא נלך על הקל יותר. לא דקה יותר, אחד, למצוא, למרות שזה גם סותר את עצמו, כי כשאמרה להיות עם עצמי, זה הפוך מנושא שיחה עם אנשים. אוקיי, מה שאת צריכה לעשות, הכי, הכי מרכזי, מי בסוף החליט מה תרגישי, התרחה במאמץ, נכון? זאת אומרת, שמה מחויב אצלך, שתרחה במאמץ זה רע. את עכשיו חייבת למצוא מה טוב בתרחה במאמץ. עכשיו, אם תמצאי מה טוב בתרחה במאמץ, ומה רע בלהיות עם עצמך, מה רע בזה שיש נושא שיחה עם אנשים, מה רע בזה שמרחמים עלייך, אז יתכזז לך. אבל הדבר הדומיננטי אצלך פה הוא תרחה ומאמץ. הוא בסוף החליט, מי החליט מה תרגישי? התרחה ומאמץ. אז עכשיו את חייבת למצוא מה טוב בתרחה ומאמץ. הבנו? אז מה עכשיו אנחנו עושים? במקום לשאול מה רע ומה טוב בזה שגנבו לך את הלפטופ, צריך לשאול מה רע ומה טוב בתרחה ומאמץ. ואתם הולכים לשורש יותר פנימה. למה? כי זה שגנבו לך את הלפטופ, זה רק מי שהחליט מה תרגישי, זה לפי הקונסטנט, לפי הקבוע של התרחה ומאמץ. עכשיו אנחנו שואלים מה טוב ומה רע בתרחה ומאמץ. כי מבחינתך בטוח, תרחה ומאמץ זה חייב להיות רע. אוקיי. אז בואי ננסה לחשוב, תרחה ומאמץ. מה רע בתרחה ומאמץ ומה טוב בתרחה ומאמץ? טוב. בוא נגיד מאמץ, בסדר? כן. מאמץ. הבנו את התהליך? כן, אני יכולה להגיד לך מה טוב ב... מה רע במאמץ. נכון, ברור שאת חושבת מה רע, כי זה מה שהרגשת קודם, כי זה מה שהרגשת. זה הדיפולט. אוקיי, מה רע במאמץ? חברים, רגע, תבינו, תבינו, חברים, תבינו, זאת השיטה, חברים, זאת השיטה ואין בלתה, אין עוד מלבדו וזה מדובר על השיטה הזאת, זאת הדרך ואין פתרון אחר, זה הפתרון. אגב, תורה שר עבר, קראתי שהוא גם כן מדבר על הפתיחה הזאת של הידיים. אבל הוא אומר שלפני שאתה פותח את הידיים, אתה צריך לסגור אותה. אני כל הזמן... היא פתחת קונסים. רגע, תבינו עכשיו, רגע, אני רוצה להסביר משהו, אני רוצה להסביר משהו. כרגע אצלה מאמץ זה רע. אוקיי, עכשיו תסתכלו. אני עכשיו מה שעושים, זה רואים מה הדבר הכי, מה אני, בוא נעשה ככה, בתרגיל. מה את הכי בטוחה? שתרחה זה רע ושמאמץ, נגיד, יש לי ככה, יש לי פה אמונות. תרחה זה רע, מאמץ זה רע, להיות עם עצמך זה טוב, נושא שיחה עם אנשים זה טוב, ומרחמים עליך זה טוב. מה הדבר שאת הכי בטוחה בו? עוד פעם, ריכוז. לוקחים את כל מה שהיא כתבה בתרע, את כל מה שהיא כתבה בטוב לגבי הלפטופ, ואז עושים רשימה ואומרים לה במה את הכי פתוחה. הכי פתוחה שאתה... רגע, עכשיו, היא אמרה שלהיות עם עצמך זה טוב, שנושא שיחה עם אנשים זה טוב, שמרחמים עליה זה טוב, ושתרחה ממד זה רע, אוקיי? עכשיו, מה את הכי פתוחה מכל מה שאמר? שממד זה רע, אז את זה לוקחים, מה שאת הכי פתוחה, אותו מפרקים עכשיו. הבנו את המהלך? יפה, עכשיו לוקחים, מעמד זה רע. אוקיי. עכשיו, למה, עכשיו, ומה יקרה? היא עוד פעם תביא לי רשימות. אז אנחנו ניקח מה את הכי פתוחה, ועוד פעם מפרקים אותו, עוד פעם מפרקים אותו, עד שבסוף מגלים אחד משתי אפשרויות, או שהוא מחויב, אז ממילא את אומר וואלה, אז מחויב שאני אסבול בגלל שגובים לי את הלפטופ, אתה מפסיק לנסות להיות שמח מזה, או שמצאת את הפרצה. כאילו זה לא משנה מה נמצא בסוף, הגענו לפתרון. כי בסוף נגיע למשהו שאו שתגידי, אין אפשרות להפוך את זה, זה מחויב ואין האופציה, זה מחויב. כן, כן. יש דבר כזה מחויב? כן. אז בסוף תגיעי למשהו שהוא מחויב, ואז אם תגיעי למשהו שהוא מחויב, אז תגידי, אוקיי, אז מחויב שאני אסבול. בדיוק כמו זאת עם הכסף, שאמרתי לה, אם את בטוחה שאת לא יכולה, אז את בטוחה שאין לך את האפשרות. אוקיי, אז עכשיו, אוקיי, למה רע להתאמץ? זה מפר את השלווה, אני מרגישה שזה מפר לי את השלווה. מפר שלווה, אוקיי. זאת הסיבה המרכזית? רגע, לא נוח לי. לא נוח. יכול להיות שמתאמצים זה מביא קצת? שם ריכוז. לא, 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 בוא נעבוד מסודר. אנחנו כרגע שואלים אותה מה רע במאמץ. עושים, צריך לעבוד מסודר. מה רע במאמץ? כן, מפר שלווה, לא נוח, מה עוד? לא נוח. מרגישה עבד, כאילו, אני כאילו עבד למשהו. אם היה לסכת יותר, הייתה מבינה איפה נגיע בסוף. איפה נגיע בסוף? איפה שקענו, בסוף הפעם הקודמת. נו? קל
כן. אני רוצה לעבור על השביל עוד פעם. בסדר, בסדר. עבדות, עד שבסוף, מראש תלך לסוף. ואיך היא כבר לסוף? מה, את לא יודעת בסוף? מה לסוף? כן, בוא נגיע. היא כתבה בפייסבוק מה היה בסוף. כן, חבר. אוקיי, מרגישה עבדות, כן, מרגישה עבדות. שיהיה לא חמדה לי. הנה, מכינה את הקונסים. ריכוז, מרגישה עבדות, כן, מה עוד? על מה נסתכל על עצמו עם הידיים? והידיים לא זוכות אחת. כן. ושמתיים זה גם קשור ככה? אפשר בבקשה להתקדם? אתה בתחת אתה מתלונן עד שאני כבר נותן את התשובה? עד שאני כבר נותן את התשובה? עד שאני כבר נותן את התשובה, אתה שמבלבל את המוח. סליחה. לא סולח. אוקיי. עוד אני נחזור לה. אוקיי, מפרד, אני מפר את השלווה, לא נוח, מרגישה בזאת מה עוד. אין היגיון. מה זה? אין היגיון. אין היגיון או לא מבינה את ההיגיון? לא מבינה. לא מבינה את ההיגיון. למה? למה? ואז מה אם את לא מבינה את ההיגיון? זה לא אומר כלום, אז למה את לא מבינה את ההיגיון? אתה מרגישה חוסר צדק נגיד, מרגישה את הללות. חוסר צדק. אוקיי, טוב, עכשיו בואי ניקח. מה טוב, האם את מסוגלת למצוא לי מה טוב במאמץ? כן. מה טוב במאמץ? עוד פעם, אני יכולה להגיד לך מהשכל, לא בחוויה. לא, תגידי מהשכל. זה גורם לי לעשייה. המאמץ גורם לעשייה. כל כך נהנית לעשייה. נו. טוב, ועוד כמה קשקושים אחרים. אוקיי. מה הדבר שאת הכי בטוחה בו? האם שעשייה זה טוב? האם שזה מפר שלווה זה רע? האם שלא נוח זה רע? האם שעבדות זה רע? האם שזה שאת לא מבינה זה רע? מה את הכי בטוחה מתוך כל אלה? את הבנת מה שאלתי? כן. מתוך כל מה שכתבת, מה את הכי בטוחה בו? שאני לא מבינה. רק תשימו לב עוד דבר, שאסור לחזור על עצמך. זאת אומרת, אם נגיד, עכשיו ברמה הפנימית, נגיד שאני אגיד לה, מה רע בלהרגיש עבדות? אסור לה להגיד לי פתאום כי זה טרחה במאמץ. כי אמרנו ש... הסיבה שאת לא רוצה טרחה במאמץ זה בגלל שאת מרגישה עבדות. אז לא יכול להיות שתכף תגידי לי, ומה רע בלהרגיש עבדות? שזה טרחה במאמץ. לא, אמרו, כי אנשים בדרך כלל חוזרים על עצמם, ואז הם נכנסים ללופים והם לא נכנסים פנימה. כאילו, אם רשמת ש... תרחה במאמץ רע בגלל שאתה מרגיש עבדות, אל תחזור לי אחר כך למאמץ. סוף כך הבנתי מה נכון. כן. לדעתי צריך לעבור על שאר הסעיפים גם כן. כי תמיד אספק אולי. לא משנה. כרגע אנחנו לוקחים את האחים לחוייו. לא, כשעושה את זה לבד. אנחנו לוקחים... לא, לא, כן, כן, כן. כשאת עושה את זה לבד, הכל תוציא החוצה, הכל. כל מה שתמציא, תוציא החוצה. שיש עוד קשה לבוא? כן. יש עוד כיוון של... נגיד למצוא איזה עוד יתרונות חוץ מהמאמץ. אוקיי. זה כיוון אחר. יתרונות של מה? איזה עוד יתרונות יש בגניבת הלפטופ, נראה לי זה? דיברת על גניבת הלפטופ? כן. חוץ ממאמץ. איזה יתרונות נוספים יש? לא, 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 לא. היא כתבו לה את הלפטופ, והיא אמרה שרע לה כי היא צריכה להתאמץ לקנות חדש. אז אנחנו נסים למצוא מה טוב לזה. ליד שהתאמץ וליד שהבדה דברים. לא משנה. היא אמרה, אני מסביר, נגבו ללפטופ. היא מרגישה רע, למה? כי היא עכשיו צריכה להתאמץ לקנות חדש. עכשיו, שאלתי אותה למה להתאמץ זה רע, כי סיבות. אוקיי, מה הדבר שאת הכי בטוחה בו? שמפר שלווה זה רע, שלא נוח זה רע, שעבדות זה רע, שאת לא מבינה את העניין. מה הכי מציק לך בסיפור? הכי מציק לי שאני לא מבינה למה... אבל תשימי לב שאת צריכה להתחיל להיות מדויקת בדברים האלה, כי אנחנו נכנסים פנימה. אוקיי. אוקיי. הכי לא... הכי רע לי זה מזה שאני מרגישה שאני לא מבינה. אז מה אם את לא מבינה את ההיגיון? אז כאילו... לא קיבלת מה... מה? זה היה גונס, איתו. מרגישה... רק אסור לך לתת לי תשובות שאמרת כאן קודם. זה כאילו המילים שלנו, אי אפשר לחזור על המילה הזו פעם. אז אמר, כאילו שפירקת האמונה, אתה לא חוזר לאמונה... לא, כי אם אמרת לא, כי אם אמרת שזה, השורש של זה, אז אתה לא יכול פתאום להגיד לי לא, והוא בגלל איזה... אם עכשיו אתה אומר את זה בדרך אחרת, אתה פשוט לא חוזר לראשון. אסור לך לחזור על סיבות שכבר המתונים, שגם אל תחזור עליהם. אין תחליף. אם אתה חוזר עליהם, אז תחליף את הכל, את הכל בהתחלה תחליף. אם אני אומרת, אין תחליף. מרגישה חוסר תכליתיות. אוקיי, חובה חוסר תכליתיות. אוקיי, יאללה, חוסר תכליתיות. מה רע בחוסר תכליתיות? לא, תמשיכי, תמשיכי, יאללה, בוא נגיד לסוף. רגע,
חוסר תכליתיות, זה מה שמציק לך? זה מה שמציק לך? אוקיי. העמוד בחוץ אמר חוסר תכליתיות, למה אני עומד פה לא יודע. אז אמרו לו כדי לעשות אור. ואז הוא אמר, וואלה, אוקיי. ואז העמוד המקולקל אמר, ולמה אני עומד פה? אמרו לו כדי שידעו שאני עושה אור, אבל אתה נכון שאומרו. אוקיי. טוב, מה הדבר שהכי מציק לך בחוויה? גנבו לך את הלפטופ, מה הדבר הכי חזק שגרם לך להרגיש רע? אי ידיעת הסיבה. מה אכפת לך מה הסיבה? אז מה אם את לא יודעת מה הסיבה? לא לדעת את הסיבה זה הופך להיות רע? עכשיו, מה ההוכחה שזה לא נכון? כי אם היו מביאים, אם היית נכנסת לתורה לפטופ חדש ולא יודעת מה הסיבה, היית שמחה. זאת אומרת שזה שאת לא יודעת מה הסיבה, לא זה מה שגורם לך להרגיש רע, הבנתם? היא אומרת, אני נראה לי בזה שאני לא יודעת מה הסיבה. אבל אם היה לך טוב, גם מציק לך שאת לא יודעת מה הסיבה? לא, יפה, זה לא בגלל שאת לא יודעת מה הסיבה. אבל את הוכחת על הרע. אבל על הרע, אז איך על הרע? אז זה לא זה, זה לא זה. זה לא בגלל שהיא לא יודעת את הסיבה, זה בגלל משהו אחר. ראיתם איך עושים את הבדיקה, אבל אני אומר, בגלל משהו. רגע, ואם זה היה טוב, גם זה היה מציק לך? כן, דיב שזה לא, לא זאת הסימה, אז מה הסימה? אין סיבה. אין סיבה? אין סיבה. אוקיי, תנבו לך את הלב טוב, מה את מרגישה? סבבה. רגע, מה את מרגישה? מרגישה רע? אבל מה הסיבה? שמה, מה הסיבה? טוב, עכשיו נעשה הפסקה.